Ouais, bien fait. Ouf. Vorrei tutto tanto invocare la telematica. בקלות, יא אללה, קצת זרח, איך הוא תופס. ראית? זה נקרא תפיסה של מקצוען. זה תפיסת שתי אצבעות? כן, הידועה. הידועה לסור. זה תפיסה ידועה. בוא, אז בוא תתפוס, בוא. נכון? זרוק. לא ככה, תעשה אליך. לא רוצה. רגע, רגע, שנייה. תפוס, אדי, תפוס. וואו, תפוס! אני לא יכול להתפסל ביד, אני לא יכול, לא תפסת. זה לא נתפסתי, אני לא מבין. כמעט ואין סיכוי שיש קצת. אחד קיבל מכה בברך בימבמבום, לא בדיוק אבל בערך בימבמבום.